חג שמח בג'אז, בזבוזי חמצן מהלכים השתיים שכמותכם. ככה באווירת החג באתי להגיד לכם את כל מה שרציתי להגיד לכם באימייל in person, אז כמה דברים, תנו לי 3 דקות ככה ותקשיבו למה שיש לי להגיד. דבר ראשון, נא לא לאחר לשיעור הבא. כוונו את עצמכם ל5 ל6, ככה תגיעו בדיוק. אנחנו החלטנו שבשיעור הזה כל מי שאחר ביותר מ5 דקות תכלס נקנס, אוקיי? או בקרטון בורקסים, או בעוגת הבית, או בשני בקבוקי שתייה. נקסט. בהפסקה אנחנו נעביר לכם את התקנון של הקורס, אנחנו נחתים אתכם, אני מקווה שזה מוסכם על כולכם, למי שיש התנגדות לפנות אליי. דקה לפני הפסקה אנחנו נריץ את הפינת 60 שניות, נטלי לדבר איתנו על זכויות אדם, אז נראה לי שכדאי. לשיעור הבא, אגב, פינת 60 שניות תהיה לגבי מהי המדינה ומהם תפקידיה, פחות או יותר ברמה של המקרו, מבחינה של מדיניות, ערכים, מוסר, הוגים, זה יכול להיות מעניין. השיעור הבא זה שיעור אחלה, הוא דווקא שיעור חשוב. קודם כל תבואו תחרות סטייל, אוקיי? תבואו עם פולדרים, אל תבואו עם לפטופים, תבואו עם הפולדרים, תבואו עם דפים, תבואו עם 2 עטים, תבואו עם 2 מרקרים, בקבוק מים, ולמי שיש סטופר, תביאו את הסטופר איתכם. דבר שני, זה יהיה שיעור מיוחד, אפשר בעצם להגיד אחד החשובים, כי אנחנו עושים בעצם רירן על הקלאשים והטיעונים, איך מוצאים קלאשים ונעשה גם סדנת טיעונים. יכול להיות שנעשה דיבייט, יכול להיות שלא, זה יהיה נתון לבחירה שלכם. תבואו ותגידו לנו מה אתם חושבים, אם אתם מעדיפים בעצם סדנה או אתם מעדיפים לעשות דיבייט. דבר נוסף, נשנושים, נראה לי טעים, חנוכה, זיו מביא סופגניות, פי מביאה, לפי מה שהבנתי, היא מביאה חנוכיה ונרות. אלכס מביא עוגה כי הוא נקנס באיחור, אז הוא מביא עוגה, ושירן חן מביאה עוגה כי גם היא נקנסה על איחור. שתייה, מי שמוכן להביא, אני לא נטיל את זה על אף אחד אישית, אבל מי שמוכן להביא מבלי שאני מבקש, אני אשמח, ככה ברוח החברתיות. לגבי התחרות, או אפשר לקרוא לזה תחרות בכלל, קודם כל תזכורת. מינימום תחרות אחת בכל סמסטר, זאת אומרת שתכלס, תחרות רשמית או לא רשמית, כולכם צריכים לעשות לפחות תחרות אחת בכל סמסטר, אז נא לעורר את זה אצלכם. דבר שני, לגבי אימון אקסטרה, חלקכם או רובכם ביקשתם, אז אני תכלס מוכן להריץ את זה, או אם תישארו אחרי השיעור ונעשה אקסטרה, או בחמישי או בשישי או בשבת בצהריים מוקדם, שבת צהריים מוקדם, לא שבת מוצ"ש. א', הייתי שמח לדעת מי רוצה, ב', מתי, כמו שאמרתי את הימים, חמישי, שישי, שבת, ואחרי השיעור ביום רביעי. חוץ מזה, מי יכול לארח, כמות של אני מניח, 10, 11, אולי 12 טופס, אנשים אצלו בבית. עדיף משהו מרכזי, שאנשים יוכלו בעצם להגיע, ויהיה נוח וכולי. 2, או 3 יותר נכון, טרמפים. מי שצריך טרמפים, לעניין הטרמפים לתחרות בנתניה ביום ראשון, זה יוצא בבוקר, מוקדם 8:30 או 9, אז א', הייתי שמח לדעת, ויוכל לפנות אליי מי בא עם אוטו. 2, מי צריך טרמפ בכלל, שגם יבוא ויגיד לי. וחוץ מזה נראה לי נקודות מפגש מרכזיות, זה משהו בסגנון רכבת מרכז, או עזריאלי, או מחלף הסירה באזור הרצליה, כי זה על הדרך. דבר נוסף, הייתי שמח לדעת למי יש מצלמת וידאו שיכולה להביא פורטבל או HD, משהו כזה, וגם מי רוצה להיות מה שנקרא הצלם באותו יום, ובעצם לצלם, להריץ בווידאו וגם בסטילס, להיות אחראי על זה. עדיף שזה יהיה מישהו מהמתחרים, כי בעצם, זאת אומרת, אחד מהמתחרים וגם אחד מהשופטים, זה יהיה נחמד. דבר נוסף, מי המתחרים, אנחנו בעצם נדבר על זה. בעצם יש לנו 3 זוגות שיוצאים, יש בעצם 8 אנשים שעדיין מתחרים על המקום. גם למי שהבטחתי או מי שאמרתי, אז עדיין, אני מתנצל, זה אולי עדיין נתון לשינוי של הרגע האחרון, עמכם הסליחה, טעות לעולם חוזרת, סורי, אבל אנחנו עדיין משתדלים לתת למי שהבטחנו או מה שהבטחנו. מעבר לזה, כל השאר בעצם יוצאים כשופטים. עכשיו זה סופר חשוב, אפשר אפילו להגיד בן זונתי, כי התחרות הזאת שמה בעצם להיות אקסטרה לשופטים, ואפשר לקרוא לזה דיבייטורים חדשים,
אז מי שרוצה ללמוד בעצם מהזווית של השופטים, וזה בעצם יעזור להבין איך עושים את הדיבייט פעם הבאה שהוא יתחרה בעצמו, אז זה אחלה, כי בעצם מלבד המשוב שבדרך כלל נותנים לשופטים, הפואנטה פה היא בעצם להריץ עוד רבע שעה 20 דקות למשוב, בעצם נתח את הדיבייט הרבה יותר טוב, אתם תראו ממש איך אנשים עושים את זה. מאיר ירום, אלוף העולם 2011, בא להתחרות, לא לשפוט, להתחרות, אז בעצם יהיה לכם הזדמנות לשפוט אותו ולשמוע איך מישהו מאוד מאוד מנוסה שופט אותו ומנתח לכם איך הוא עשה את זה יפה. צוות השופטים שהבכירים בעצם שאתם תלמדו מהם וגם תקבלו אותם על הזווית של הדיבייט, זה אנשים ממש סופרים שהם מדברים בגובה העיניים, אתם תבינו את הכל. חוץ מזה יש סדנה בבוקר או לפני המפגש או אחרי המפגש של הבוקר, שהיא סדנת שיפוט לאנשים שמתחילים, זה גם יעזור לכם להבין, זה עוד לפני שמתחילים בעצם להתחרות, אז ייתן לכם ממש סופר אקסטרה. אז כולם מרוויחים, מי שיוצא כמתחרה ובמיוחד מי שגם יוצא כשופט, ותאמינו אתם רק תרוויחו. דבר אחרון, נא לא לאחר, אני אומר את זה בפעם האחרונה, מי שמאחר יותר מ5 דקות, ואנחנו מדברים על השעון, הבנתם כבר שבדיבייט זה ממש מסתופר על השנייה, נא לא לאחר. מי שמאחר מביא או עוגה, או קרטון בורקסים, או 2 בקבוקי קולה. יאללה, אנשים שלכם, חג שמח וסלמה.